טובים. לפרט יוסף, לפרט לעין, ויש לו פשוט עין הרע. שתעלו מעלה מעלה בתורה, ואת השם תאורה, שם יותר לכם חכמה. אלה חי. נורים שלכם, נגון מכם ואולך. שעובר גם סוע שמעות. אמן ואמן. תגדלו לתורה, לחופה, למצוות, עשו טובים. אני אומר לכם אחד כהנים. תענו אחרי, אמן. ברכה אדוני וישבריך. אמן. יעל אדוני פניו אליך ועונקה. אמן. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אמן. שמחים אלוהים כאפריים וכמורים. אמן. ילדים טובים, מפרות יוסף, מפרות על העין. תענו מעלה מעלה. אמן. זוחל בסקר טוב בעיני אלוהים ואדם. אמן. שלום לכם. כל טוב לכם.